שלום וברכה. יש בתורה שלוש הופעות של גילוי שכינה במשכן. ההופעה הראשונה בסוף ספר שמות, שם אנחנו מוצאים את עמוד הענן שיורד על המשכן ומדריך, מנחה את עם ישראל במסע, במסעיהם. בפרשת נשוא, שם אנחנו מוצאים את הדיבור, וישמע את הכל מדבר אליו מבין שני הקרובים וידבר אליו. ואילו פה, בפרשת שמיני, יש לנו הופעה שלישית. של גילוי שכינה במשכן, והיא הופעה של קבלת הקורבנות. ותצא אש מלפני ה' ותאכל על המזבח את העולה את החלבים וירא כל העם וירונו ויפלו על פניהם. והשאלה היא, מהי ההופעה המיוחדת שיש לנו פה בפרשת שמיני? אז התשובה לכך ששלושת ההופעות הם סדר, הם מכתיבים או מגדירים סדר של קשר בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. מצד אחד יש את הקשר של הדרכה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את ההנחיה והוא נותן לנו את כל מה שאנחנו צריכים. עמוד הענן גם הדריך אותנו, גם פינה או סייע למסע עצמו, וכך היה את המן ואת הבאר וכל הדרכים שלנו. זה מצד הנתינה של הקדוש ברוך הוא. אבל לצד הנתינה יש גם קבלה. כלומר, הקדוש ברוך הוא מקבל. את העבודה שלנו, את הקורבנות שלנו. קורבן, כמו שהרמב"ן אומר, זה הצד שלנו שאנחנו נותנים. אנחנו כביכול מתקרבים אל הקדוש ברוך הוא על ידי נתינה. נותנים לו משהו משלנו. והקדוש ברוך הוא מקבל. אז מצד אחד הוא מתגלה לנו כנותן, הוא נותן לנו את מה שאנחנו צריכים. מצד שני הוא מתגלה גם כמקבל, כ... מקבל את העבודה שלנו, ותצא אש מלפני השם ותאכל. זאת האכילה כביכול של הקורבנות שאנחנו מקריבים לפניו. ואז בפרשת מסו יש את הדיבור, שהדיבור הוא הקשר בעצמו. דומה לזה אנחנו מוצאים בספר יצירה, שהעולם נברא בספר וספר וסיפור. ספר אחד זה הספר שהקדוש ברוך הוא כותב, הוא נותן. ספר שני זה הספר שלנו. שאנחנו מקבלים, אנחנו קוראים את הספר, ותמיד הקבלה שלנו היא שונה מהנתינה של הקדוש ברוך הוא, כי אנחנו קוראים את הספר אחרת ממה שהוא נכתב, אנחנו קוראים לפי מה שאנחנו. ואז סיפור, זה כמו הדיבור עצמו, הקשר עצמו בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אז למדנו אם כן, שהופעה מיוחדת של גילוי שכינה, זה מה שהקדוש ברוך הוא מקבל, מקבל מאיתנו. ומקביל לכך, מקבילה לכך בתפילה, עמידה של שומע תפילה. ונוסח ספרד או עדות המזרח, שומע תפילת כל פה. כל אדם, כל פה, יש לו תפילה לפני הקדוש ברוך הוא. ובתפילה אנחנו נותנים לקדוש ברוך הוא את עצמנו. אנחנו באים ואומרים, אנחנו תלויים בך. כל מה שיש לנו זה ממך, ולכן אנחנו גם מייחלים אליך. והקדוש ברוך הוא מקבל. את אותן תפילות שלנו, שומע תפילת כל פה, ויש פה ניסוח או רעיון של קבלה. דבר הזה כל כך רלוונטי לנו, גם לקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, אבל גם לקשר עם כל אחד ואחד. כי הקשר בינינו לבין אחרים הוא קשר שאף פעם אינו חד סטרי. הוא לא רק נטילה ולא רק קבלה. כל אחד מאיתנו מקיים קשר מזולת שמורכב משניהם, ולפעמים קל יותר דווקא לתת מאשר לקבל. קל לנו לתרום, קל לנו לתת, אנחנו מרגישים שבכך אנחנו גם שולטים במידה מסוימת, אנחנו מרגישים שאנחנו עושים משהו גדול, משהו שיש בו משמעות. אבל חלק מהקשר עם הזולת זה גם לדעת כיצד לקבל. ופה הקדוש ברוך הוא, חלק מהקשר איתנו, חלק מההופעה של גילוי שכנה בעולם, זה לקבל את העבודה שלנו, ועל ידי זה הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא הופך להיות מושלם. אותו הדבר בנוגע אלינו, קשר שלנו עם הזולת. הלוואי שתהיה לכולנו קשר כזה, גם עם הזולת וגם עם הקדוש ברוך הוא, ושתהיה שבת שלום לכולנו.